אני אשמח כמו שביקש חבר הכנסת טיבי בנושא שחשוב לו ומפריע לו התקצוב של יחידת יואב, תקשור את הנושא הזה כשיעבור התקציב ליחידת יואב, תעביר את הכסף בהצבעה הנוכחית הזאת, תקשור את הנושאים, ככה אני יודע שחבר הכנסת טיבי לא יפגע. אתה סדיסט, אתה סדיסט, ביחידות פיקוח, שונא, לא מתבייש, ביחידות פיקוח שאחריות, תתבייש לך, על בנייה אתה שאתה, סדיסט נמוך, אתה, קטן, אתה, לא כחבר מתבייש. כנסת צריך לדאוג, התקציב הזה יעבור, לרווחתם, יעבור. לרווחתם, איזה סדיסט של אתה, של התושבים, בחברה הערבית במדינת ישראל, חברה אזרחית, מה שאתה עושה אתה פוגע בהם, כי אתה אזרחית. לא נותן כאן בוועדה, ליחידות שאמונות על אכיפת החוק והסדר. כי כשעוצרים 200 מיליון שקל בהמתנות שווא, אתה אמור לתמוך ולתקצב עוד יותר את היחידות האלו שיתקצבו, שיהיו מתוקצבות, ולהם את הכוח אדם והכלים הנדרשים כדי להביא חוק וסדר לחברה שאתה מתיימר לייצג, ומה שאתה עושה אתה ממשיך את הכאוס והבלגן שיש בבדואים, בחברה הבדואית בדרום, שיש בנייה לא חוקית, גם ביזר פוליטי, בדיוק, כמו שאתה לא אומר, צריך לשמור על החוק והסדר. אבל פה חשפת את הפרצוף והצביעות האמיתית שלך. רק תגיד איזה סדר אתה מדבר. על 174 נרצחים, זה הסדר שאתה מתכוון אליו? שאנחנו רוצים לתקצב את המשטרה, וזה מה שעושה השר בנגור במשרד שלו. כדי להרוס בתים, זה מה שאתה רוצה. להביא חוק וסדר גם לחברה הערבית. חוק וסדר, ראינו אתכם. החקיקה בינתיים שאנחנו הובלנו בסיעת עוצמה יהודית, הצילה מספיק חיים. רק ראינו השבוע בחדשות, בחוק הנשק, שאת הצבעת נגדו, כמה חיים ניצלו בזכות החוק הזה. מאיפה הנשק הזה לוקחים? מאיפה? מוכרים מהבסיסים הצבאיים. מי מכר להם? מי מכר להם? מי? מה זה קשור? בדיוק. מה זה קשור? גונבים אותה משם, מה? גונבים? כן, גם גונבים. הייתי רוצה. תדאגי לחברה שאת מתיימרת לייצג אותה. גם גונבים משם, תפסיק עכשיו. ותבקשי עוד תקציב ליחידות המשטרה שאוכבות את חוק. אתה עוד רוצה להשאיר את החברה היהודית שהם רוצים את המחירים. בחייך, הגזם. הם קושרים, נושאים שהם ביניהם קשר. גם אנחנו נקשור נושאים שהם ביניהם קשר. די, די, די מה שאת אומרת.